שמואל ב' פרק ו'. ויוסף עוד דוד את כל בחור בישראל 30,000. משמע מהפסוק הזה שנוסף על צבאו שהיה איתו מלפני כן, הוא הוסיף עוד 30,000. ורש"י פירש, לפי שנאספו עליו כשהמליכו בחברון, וזו הייתה אספה שנייה. בחור הכוונה אנשי מלחמה נבחרים. פסוק ב'. ויקום וילך דוד וכל עם אשר איתו מבעלי יהודה, לעלות משם את ארון האלוהים אשר נקרא שם אדוני צבאות, יושב הקרובים עליו. ראש הפסוק וכל עם אשר איתו, כלומר עם המלחמה שנתפרש בפסוק שלפני כן, כל בחור מישראל 30,000. מדברי הימים א', פרק י"ג, משמע שהכוונה לכל ישראל, מן שחור מצרים עד לבוא חמת. מבעלי יהודה, גם מהעיר בעלי יהודה, אשר בה ישב אהרון, ובעלי יהודה היא קריית יערים. פסוק ג'. וירכיבו את ארון האלוהים אל עגלה חדשה, ויסעו מבית אבינדב אשר בגבעה, ועוזה ואחיו בני אבינדב נוהגים את העגלה חדשה. לפי הפסוק וירכיבו, בדבר הזה טעה דוד. הפסוק אומר, ולבני קהת, שהם היו נושאי ארון, לא נתן עגלות, כי עבודת הקודש עליהם בכתף יישאו. אם כן, את הארון צריכים לשאת על הכתף ולא על עגלה. עגלה חדשה שלא נשתמש באדיוט, ועשו זה לקדושת הארון. וגם הפלישתים, גם הם עשו עגלה חדשה כשהשיבו את הארון לגבול ישראל, כמו שמסופר בשמואל א' פרק ו'. ורש"י פירש, אותה עגלה ששיגרו פלישתים, באו ואותה עגלה הביאו דוד מבית אבינדב לעיר דוד. אבינדב היה כהן, וכך פירשו חז"ל, הלוויים נושאים את הארון ואין כהנים נושאים את הארון. בכתף הם נושאים את הארון ולא על עגלה. ומניין כן הוא, מאיפה אנחנו יודעים את זה? שכן אתה מוצא כשלהו בשנייה, כשדוד יעלה פעם שנייה, בפעם השנייה את הארון לירושלים, לא היה שם לא כהן ולא עגלה. כי אם לוויים. פסוק ד'. ויסעו מבית אבינדב אשר בגבעה עם ארון האלוהים, ואחיו הולך לפני הארון. אחיו הולך לפני הארון כמנהג נוהגי העגלה, שאחד הולך לפני העגלה ומיישרה, ואחד בצד העגלה שלא תהפוך ליפול. לפיכך הרגיש רק עוזה כשהלך בצד הארון כי שמטו הבקר. והיה בהליכתו זו משום כבודו של הארון, שמשרתו הולך לפניו כמלך בשר ודם, שמשרתיו הולכים לפניו לפנות לו את הדרך. פסוק ה'. ודוד וכל בית ישראל משחקים לפני אדוני בכל עצי ראשים ובכינורות ובנבלים ובתופים ובמנענעים ובצלצלים. משחקים הכוונה יוצאים במחול, שרים ומנגנים, בכל עצי ראשים כנראה כלי נגינה עשויים עצי ברושים. פסוק ו'. ויבוא עד גורן נכון, וישלח עוזה אל ארון האלוהים ויוחז בו כי שמטו הבקר. כן, וישלח עוזה את ידו לחוז את הארון, ויוחז בו מחשש שמא ייפול ארצה, וכוונתו הייתה לטובה, כפי שהוא הולך ומפרש, אך התורה אסרה לנגוע בארון, ולא היגעו אל הקודש ומתו. וכשנושאים אותו את הארון, אוחזים נושאיו בבדיו בלבד. שמטו הבקר, כי שמטו הבקר ונעלנו, וחשש לביזיונו. והרד"ק פירש כאילו נשמטו הבקר, נתפרקו אבריהם מקדושת הארון. פסוק ז'. ויחר אף אדוני בעוזה, ויקהו שם האלוהים על השל, ויעמוד שם עם ארון האלוהים. על השל הכוונה מלשון שגגה ושכחה. ומה שכתוב ויעמוד שם עם ארון האלוקים, כלומר בסמוך לו. פסוק ח'. ויחר לדוד על אשר פרץ אדוני פרץ בעוזה, ויקרא למקום הוא פרץ עוזה עד היום הזה. כן, ויחר לדוד הצטער מאוד, והמלבים כתב חרה לו על עצמו, כלומר על שגרם לכך. פסוק י'.
פסוק ט', וירא דוד את אדוני ביום ההוא, ויאמר איך יבוא אליי ארון אדוני. פסוק י', ולא אהבה דוד להסיר אליו את ארון אדוני על עיר דוד, ויתהו דוד בית עובד אדום הגיתי. כן, דוד לא אהבה להסיר אליו, כוונה לו לכו ולהביאו לעיר דוד, ויתהו מן דרך המלך ההולכת אל עיר דוד, אל בית עובד אדום הגיתי. לוי היה ומן השוערים היה, ונקרא גיתי על שם מקומו הקודם, ואפשר שהיה מעיר הלוויים גת רימון שבדן. פסוק י' א', וישב ארון אדוני בית עובד אדום הגיתי 3 חודשים, ויברך אדוני את עובד אדום ואת כל ביתו. מה פירוש ויברך השם? הוא בירך את בניו ובנותיו, וכל אשר לו הייתה להם ברכה בבנים ובאושר, ותוספת טובה בכל דבר מעת שהיה אהרון בביתו. ובמסכת ברכות דרשו ששת עובד אדום, וכל אחת מ8 כלותיה נתעברו וילדו 6 בכרס אחד. פסוק י"ב, ויוגד למלך דוד לאמור, ברך אדוני את בית עובד אדום, ואת כל אשר לו בעבור ארון האלוהים. וילך דוד ויעל את ארון האלוהים מבית עובד אדום עיר דוד בשמחה. פסוק י"ב, אם כן, ברך השם, ולמד דוד שסלח השם לעוונות עמו ונתרצה שנית. ועוד למד דוד שאין אהרון הורג אלא עוון הורג. וילך דוד, ובדברי הימים נתפרשו המעשים שעשה דוד בהכנות להעלאה זו, בדברי הימים א' פרק ט"ו. פסוק י"ג, ויהי כי צעדו נושא אהרון אדוני 6 צעדים, ויזבח שור ומרי. פירוש הפסוק, נושא אהרון השם, בפעם הזאת לא ירכבו על עגלה, אלא הלוויים נשאו על הכתף, כמו שמפורש בתורה, בכתף יישאו, בספר במדבר פרק ז'. וכן בדברי הימים א' פרק ט"ו, וישאו בני הלוויים את ארון האלוהים, כאשר ציווה משה כדבר אדוני, בכתפיו במוטות עליהם. כאשר הלכו 6 צעדים, ותם 6 צעדים נראה, כי שיעור זה הלך עוזה כשאחז בארון, ויקהו השם. וכי שראו נושא אהרון, כי הלכו 6 צעדים ולא היה להם פגע, רע, שמחו, הורידו את הארון וזבחו זבחים. עכשיו, מרי, מה שהם הקריבו, מרי שם בהמה טהורה ממין הבקר, וגדולה מהשור, ונחשבה לקורבן יקר ומשובח. בפסוק שמקביל לנו בדברי הימים, פרק א', בדברי הימים א', פרק ט"ו, כתוב שם שהקריבו 7 פרים ו7 אלים. וחכמים ישבו את השוני בין הכתוב אצלנו לכתוב בדברי הימים, שעל כל 6 ו6 פסיעות שור ומרי, ועל כל 6 סדרים של 6 פסיעות 7 פרים ו7 אלים. פסוק י"ד, ודוד מחרקר בכל עוז לפני אדוני, ודוד חגור אפוד בד. מחרקר הכוונה מרקד בכל עוז, בכל כוחו גבורתו, בהתלהבות קודש. אפוד בד זה הלבוש אשר גם לבש שמואל, כמו שמסופר בשמואל א' פרק ב', והכהנים, כהני האדיוטות בנוב, בפרק כ"ב פסוק י"ח. ואין זה האפוד שלבשו הכהן הגדול, ההוא של הכהן הגדול היה עשוי זהב, תכלת וארגמן. פסוק ט"ו, ודוד בכל בית ישראל מעלים את ארון אדוני בתרועה ובקול שופר. פסוק ט"ז, והיה ארון אדוני בעיר דוד, ומיכל בת שאול נשקפה בעד החלון, ותרת המלך דוד מפזז ומחרקר לפני אדוני, ותיבז לו בליבה. כן, מיכל בת שאול נכנסה, כתוב כאן, על שם אבי המלך. לומר, מכיוון שבת מלך היא, סברה שאין ראוי למלך לנהוג בפרסיה כמו שנהג דוד. ותיבז לו בליבה, על שזלזל בכבוד המלכות, ונהג כאחד האדיוטות הריקים. ומתוך גנותה של מיכל למדנו שבחה, שבליבה בזתה לו, אבל לא סיפרה לה דבר עם הנשים שלו בפני דוד, אלא חיכתה עד שיבוא והוכיחתו בפניו. פסוק י"ז, ויביאו את אהרון אדוני ויציגו אותו במקומו בתוך האוהל אשר נתן לו דוד, ויעל דוד עולות לפני אדוני ושלמים.
כן, ויביאו המביאים הלווים נושא הארון, ויציגו העמידו במקומו, כלומר במקום שיעדו לו בתוך האוהל, מעין קודש הקודשים שבאוהל מועד ובמקדש. פסוק י"ח, ויכל דוד מעלות העולה והשלמים, ויברך את העם בשם אדוני צבאות. כן, ויברך את העם, ברך את העם בשם השם צבאות, כי שם קדוש זה הוא הנקרא על הארון. פסוק י"ט, ויחלק לכל עם לכל המון ישראל לאיש ועד אישה, לאיש חלת לחם אחת ושפר אחד והשישה אחת, וילך כל העם איש לביתו. בראש הפסוק, מה הוא חילק לכל העם? לאיש ועד אישה, כלומר לכל אחד ואחד, חלת לחם, כיכר לחם, ושפר, רבותינו דרשו 1 מ6 בפר, בכוונתם לנתח בשר גדול. והשישה, נראה שהכוונה לעוגה עשויה עדשים טחונים, מגובלים, הכוונה בלולים בדבש. פסוק כ', וישב דוד לברך את ביתו, ותצא מיכל בת שאול לקראת דוד ותאמר, מה נכבד היום מלך ישראל, אשר נגלה היום לעיני אמות עבדיו, כי גלות נגלות אחד הריקים. כן, דוד בא לברך את ביתו זו אשתו, מה נכבד? והיא אומרת לו מה נכבד, כלומר מה גדול הכבוד שנחל היום מלך ישראל מת הוריו, ובדרך לעג אמרה כן. נגלה, כלומר בגלל הריקוד הוסר כבודך. אם כן, אמות עבדיו, השפחות של עבדיו. פסוק כ"א, ויאמר דוד אל מיכל, לפני אדוני אשר בחר בי מאביך, ומכל ביתו לצוות אותי לנגיד, על עם אדוני על ישראל, ושיחקתי לפני אדוני. אומר דוד, מה שרקדתי וקרקרתי לפני השם עשיתי, לפי שכיבדני ובחר בי מאביך, וראוי לו שאקל עצמי לכבודו. פסוק כ"ב, ונקלותי עוד מזאת, והייתי שפל בעיניי, ועם המעות אשר אמרת, עמם יכבדה. ראש הפסוק, אומר דוד, אקל ואשפיל את עצמי עוד יותר ממה שעשיתי עד עתה, והייתי שפל בעיניי. כוונתו לומר, לא בעיני המעות אני בזוי, אלא בעיני עצמי אני שפל. ואם המעות יכבדה, אתכבד, אהיה נכבד. אינם מבזים אותי, אלא חשוב אני ביניהם על זאת. פסוק כ"ג, ולמיכל בת שאול לא היה לילד עד יום מותה. פירש רש"י, לא היה לילד מאותו היום והלאה.